ואז עדיין לא הגיע בנות לשחק. אני מתאר איתך שאני עושה לך 20 מסירות בלי להפיל לכביש. יאללה, בוא. בואי, אני יכולה ללכת להביא אותו. אוי ואבוי, אני כמעט דרסתי אותך. מה, בגלל הכדור רצת? וואי, גם אני הייתי צריך להיזהר, אבל תדע לך שגם אתה תיזהר. אם כדור נופל לכביש, לא רצים אחריו סתם כך. צריך קודם כל לראות אם יש מכוניות, וגם אחרי שיש מכוניות צריך מאוד מאוד בבטחה ובזהירות ללכת ולהביא את הכדור, או לקרוא למבוגר שיעזור לך. תוכל לעזור לי להביא את הכדור בבטחה למדרכה? בשמחה אני אעשה זאת.